היי כולם, אני שבי מ-Simply Talk Hebrew, והיום אנחנו נספר סיפור קצר לפני השינה. זה סיפור שאני כתבתי כשהייתי בת 16, כשהייתי בתיכון. אז ברחוב האורנים היה עץ קטן. הוא היה רק בן כמה חודשים. הוא היה כל כך קטן וכל כך עדין, ג'נטל, והמגדלים, his growers, המגדלים שלו הסתכלו ואמרו, הוא יהיה בסדר? הם קצת פחדו, they were a bit scared. הם ראו שהוא מסתכל לכל הכיוונים, והוא צומח, he grows, לכל הצדדים, והם קצת נבהלו, they got startled, הם קצת נבהלו. הם רצו שהוא יהיה ישר, הם רצו שהוא יהיה יפה, הם רצו לקבל מחמאות, compliments, הם רצו לקבל מחמאות, הם רצו שכשהוא יהיה גדול הם יוכלו ללכת לנוח ולישון בצל in its shadow, והם רצו שכל האנשים שעוברים ברחוב האורנים יראו איזה עץ יפה ואיזה עץ מוצלח, successful. וכן, הם גם רצו שהעץ יהיה שמח. אז אחרי כמה ימים הגיעה משאית, truck, הגיעה משאית לרחוב האורנית, והיא הורידה קרש. קרש זה סטיק, קרש ארוך וישר. הקרש היה ממש משעמם, לא היה לו כלום, לא היה לו יופי, לא היה לו אופי, personality, אבל הוא היה ישר, ולמגדלים, for the growers, זה היה מספיק. אז הגיעו עובדים ולקחו חבל, והם ככה קשרו את העץ והם חיברו את הקרש לעץ הקטן. וכשהם סיימו, הם עלו על המשאית on the truck והם עזבו את הרחוב. העץ היה קצת בשוק. הוא הסתכל על הקרש on the stick והוא ניסה קצת לחייך אל הקרש. הוא אמר, קרש, אתה שמח? אתה שמח להיות פה איתי? כי אני מאוד אוהב חברים, ואתמול אני בדיוק חשבתי, אולי יכול להיות לי חבר חדש, ופתאום העץ הוא עוצר, והוא רואה שהקרש, the stick, לא עונה, הקרש פשוט עומד שם, הוא אטום, he's completely sealed. העץ מסתכל על הקרש והוא אומר, אז אני חשבתי שלא יודע, זה בכלל, זה מעניין אותך? אתה רוצה לשמוע מה אני חשבתי? אבל הקרש לא עונה, הוא לא מחייך, הוא אדיש, he's indifferent. אז העץ היה גם בשקט. בימים הבאים, העץ ניסה קצת להשתחרר, to free himself. הוא ניסה קצת להשתחרר מהקרש. הוא ניסה קצת ללכת לצד הזה, ללכת לצד הזה. הוא ניסה קצת לדבר עם העצים השכנים שלו. הוא רצה לספר לכולם מה קרה בחיים. יש לו עכשיו חבר חדש. אבל כל פעם שהוא ניסה לזוז, כל הזמן הקרש משך, pulled him right back. הקרש משך ולא נתן לו לזוז. בהתחלה העץ ממש כעס, he was angry. הוא ניסה לדבר, הוא ניסה להסביר, הוא ניסה לבכות, אפילו להתחנן, to beg, אבל אחרי כמה שבועות הוא הבין שאין לו ברירה, he has no choice. בסדר, אז הוא החליט לגדול, to grow, ישר, למעלה, הוא לא רוצה לריב, he doesn't want to fight. והקרש,
הוא עדיין נשאר אדיש, indifferent. The stick was indifferent. והמגדלים, the growers, המגדלים היו שמחים. ליד העץ הקטן הזה היה עוד עץ. הוא כבר היה ממש ותיק, he was a veteran. הוא כבר ראה שהעולם בצדדים מעניין כל כך, הרבה יותר מאשר למעלה למעלה. הוא ראה את כל החברים שלו גודלים ישר למעלה, והוא זלזל, he had disdain, הוא זלזל בהם. הוא צמח פרא, he was a wild animal, הוא צמח פרא לכל הכיוונים, to all directions, לכל הכיוונים. כשאנשים היו עוברים ליד העץ הוותיק, this veteran tree, העץ הזקן, this old tree, הם היו מצביעים, they would show with their fingers, הם היו מצביעים עליו, והם היו אומרים אחד לשני, וואו, ראיתם את העץ הזה? והילדים היו תמיד צוחקים, they would laugh, ותולשים, they would take off, תולשים את העלים, would take off his leaves, וכל הרחוב היה מסתכל עליו, והמגדלים שלו, his growers, הם לא היו באים לרחוב בכלל, הם היו רחוק רחוק בבית, ואם הם היו צריכים לבוא לרחוב האורנים, הם היו מכסים, they would cover, הם היו מכסים את הפנים שלהם בצעיף, in a scarf, כדי שאף אחד לא ידע שהם המגדלים, they're the growers, שהם המגדלים של העץ הזה. יום אחד, המגדלים של העץ הזקן, the older tree, הם יצאו למסיבת תה. שם הם פגשו את המגדלים של העץ הקטן. אתם שמעתם על הקרש? Did you hear about the stick? שאלה המגדלת של העץ הקטן. זה פשוט מדהים. הוא עושה דברים ממש טובים, היא אמרה. ויום אחר כך הגיעה מסעית, a truck, לרחוב האורנים, ועובדים חרוצים, workers, הביאו קרש, עבה וישר, וחיברו, they connected בחבל, they connected with a rope, הם חיברו אותו בחבל לעץ המרדן, the rebellious tree. העץ היה בשוק, הוא הסתכל בקרש, אתה רוצה להיות פה הרבה זמן? הוא שאל, הקרש לא ענה. העץ הסתכל עליו, תגיד לי, מה בדיוק אתה עושה פה? מה אתה רוצה לעשות לי? הקרש שתק, was silence. העץ התחיל להתפרע, to move around. החבלים, the rope, החבלים חתכו את הגזע שלו, they cut his trunk, וזה כאב מאוד, אבל הוא לא הפסיק. בימים הבאים העץ היה עסוק במחשבות, כל הזמן באובססיביות, הוא לא יכל להפסיק לחשוב. הוא ניסה לחשוב מה אפשר לעשות, איך אפשר להשתחרר, to get free, והוא הרגיש את הלב שלו מלא בכעס, full of anger. ככה עברו הימים. העץ היה קצת רגוע, a little bit relaxed, והעולם היה נראה רגיל, אבל בסוף החודש המגדלים, the growers, באו לראות את העץ. הם באו באמצע הלילה, בשקט, בשקט. אבל מה שהם ראו היה יותר גרוע, worse, יותר גרוע, מכל החלומות הכי שחורים שלהם, מכל הסיוטים, the nightmares. העץ היה ממש ממש עקום, crooked, ממש עקום. והוא צמח בצורה ממש משונה,
strange ומסוכנת, dangerous, והקרש העבה, the thick stick, הקרש העבה היה מחובר, אבל הוא לא עזר. אחרי כמה ימים הגיע עוד מסעית הטרק לרחוב האורנים, ועובדים חרוצים הביאו עוד קרש. הם לקחו אותו עד לעץ וחיברו and connected לצד השני, לצד העקום, the crooked side. העץ התחיל להשתולל, to throw a tantrum, הוא התחיל להשתולל. יומיים הוא ניסה לזוז מצד לצד, מצד לצד. הקרשים עמדו שם, חזקים ושותקים, silence. אחרי 2 ימים, אחרי יומיים, כבר לא היה לו כוח. ואם הוא לא היה מחובר, connected, לשני קרשים מגעילים, to two disgusting pieces of wood, הוא כבר היה נופל. If he wouldn't have been connected to these disgusting sticks, he would have completely fall. העץ היה עייף. הוא הפסיק לזוז, אבל במוח הוא המשיך לנסות לחשוב עוד מחשבות ועוד תוכניות איך להשתחרר, to become free. אחרי כמה ימים הוא מצא פתרון, solution. הוא מצא פתרון. הוא התחיל להשקיע, to invest, בענפים. ענפים זה branches. הוא התחיל להשקיע בענפים שלו. הוא ממש שם את כל האנרגיה בענפים, והענפים נהיו ארוכים וחזקים וגדולים, והשורשים, the roots, והגזע, the trunk, נהיו דקים, thin וחלשים, אבל הענפים נהיו ארוכים וחזקים וגדולים. זה היה מאוד מאוד קשה, אבל הוא שם את כל האנרגיה בענפים, וזה היה חשוב לו מאוד להיות יותר ארוך מהקרשים הטיפשים, from these stupid sticks. בסוף החודש, אחרי שהוא ניסה מאוד מאוד, הרבה מאוד זמן, סוף סוף העץ הצליח. הענפים שלו היו יותר ארוכים מהקרשים from the sticks, והם התחילו להרגיש חופש, והם הלכו לכיוון הזה, to this direction, ולכיוון הזה, to that direction. הם הלכו לכל הכיוונים, והעץ היה שמח. הלב שלו היה מלא בסיפוק, with satisfaction, עם הרבה מאוד סיפוק, אבל זה לא היה מספיק. כל יום שהוא עבר, הוא היה חושב באובססיביות על איך אולי יום אחד אני אוכל להשתחרר, to free myself, להשתחרר לגמרי מהקרשים, from these sticks, ואולי גם לנקום, to revenge. עברו חודשים, והענפים, the branches, הענפים של העץ היו גדולים ומסובכים, הם היו פרא לכל הכיוונים, in all directions, והגזע, the trunk, נהיה דק, thin, דק, יותר ויותר. ושוב, אנשים היו מצביעים, people would point, היו מצביעים עליו כשעברו לידו, ואומרים בשקט משהו על עצים עם בעיות. ועוד פעם הילדים היו צוחקים והיו תולשים, they would pull down את העלים, his leaves, והעץ היה שמח, ורק לפעמים בלילה
היה לו קר בלב. ובבוקר הוא היה חושב על עוד דרכים ועוד מחשבות, איך להשתחרר, to get free לגמרי מהקרשים הארורים, these cursed sticks, שמחזיקים את הגזע שלו למטה. יום אחד הגיעה הזדמנות, opportunity. כלב גדול עבר ברחוב האורנים. העץ הרגיש את הלב שלו דופק. כלב! הוא צעק. הכלב הסתכל בשוק. זאת הייתה הפעם ראשונה בחיים שלו שעץ דיבר איתו. העץ חייך אליו בשקט. אתה יכול לעשות לי טובה, a favor. אתה יכול לעשות לי טובה. הכלב הסתכל עליו. כן, הוא אמר. העץ אמר, יש לך שיניים חדות, you have sharp teeth. אתה יכול אולי לחתוך את החבלים, the rope, to cut the rope, לחתוך את החבלים שמחברים אותי לקרשים. הכלב הסתכל על החבלים, ואז הוא התחיל לחתוך אותם בשיניים. אחרי 2 דקות, הקרשים נפלו, they fell. הם עשו רעש ממש ממש גדול, והם נפלו. במשך דקה, העץ היה ממש בשוק. הוא הסתכל מסביב, הוא היה חופשי. הוא הרגיש את הרוח עוברת ליד הגזע, his trunk, ליד הגזע שלו. הוא הרגיש את הרוח נושבת עליו, ואז הרוח התגברה, she got stronger, ובבת אחת, at once, העץ נפל על המדרכה, fell on the sidewalk. הענפים שלו עשו הרבה מאוד רעש, ושנייה אחת עברה, וכל הרחוב היה בשוק כששמעו את הגזע שלו נשבר. הכלב הסתכל על העץ ועל 2 הקרשים, והמשיך לרוץ ברחוב. יום אחר כך הגיעה משאית לרחוב האורנים ולקחה את העץ. העובדים הסתכלו על העץ בשמחה. אפשר לעשות מהעץ הזה הרבה מאוד קרשים, הם אמרו. הם עלו על המשאית ונסעו משם.